רבותיי, אנחנו ממשיכים פרקי אבות על פי הפשט, פרק א', משנה ג'. אנטיגונוס, איש סוחו, קיבל משמעון הצדיק. אנטיגונוס היה בן העיר סוחו, הוא גר שם. עיר סוחו הייתה בנחלת יהודה. הוא היה תלמידו של שמעון הצדיק. וכעת הוא בא ללמד אותנו את הדרך השלמה בעבודת השם, באהבה וביראה. באהבה הוא אמר לנו ככה, תראו במשנה, אבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. שאדם יעשה את המצוות בחשק ובשמחה, מתוך אהבה לבורא, שקידש אותנו במצוות שלו, כמו אדם שמשתדל תמיד להפיק את רצון אהובו, ואין לו שום מגמה, הוא לא רוצה שום שכר, רק כדי שאהובו יתרצה. אך יחד עם זאת אומר לנו אנטיגונוס איש סוחו, יהי מורה שמיים עליכם. צריך לעבוד את השם גם מתוך יראה, שהיראה יש בה תחושת חובה ואחריות. ובלעדי האדם עלול לבוא למרד ופריקת עול. ולכן לא די באהבה בלבד רבותיי. אהבה מזרזת את האדם לקיום מצוות. והיראה מרסנת אותו להיזהר מעבירות. ובשילוב שתיהם עבודתו שלמה. לכן צריך ללמוד הלכה לקבל יראת שמיים. כשאדם לומד הלכה אז הוא נזהר בכל דבר ולאט לאט הוא מקבל יראת שמיים. רק נציין שהיו שני תלמידים מתלמידיו של אנטיגונוס איש סוחו. קראו להם צדוק ובייטוס. הם טעו בדברים של הרב שלהם ולא שאלו אותו אפילו. הם פירשו את הדברים של הרב כמו שהם רצו, לפי השכל שלהם. הם אמרו שאין שום שכר בעולם הבא. וככה הם גם לימדו. שהרב שלהם אמר להם, תעבדו כעבדים המשמשים שלא על מנת לקבל פרס. ולכן הם עמדו ופרשו מן התורה. ומהם יצאו הצדוקים והבייטוסים. שקפו בתורה שבעל פה. וסילפו את התורה, תראו מה זה שתי תלמידים, מה עלולים לעשות, כשלא שואלים את רבם ולא יורדים לעומק הדעת של רבם. והם גילו בתורה, כן, פנים שלא כהלכה, ועל זה נאמר רבותיי, כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם, ופושעים ייכשלו בם. ודאי שהאנטיגונוס, רבם, לא התכוון לשלול את האמונה, בשכר ועונש. ודאי שהוא אמר שיש שכר ועונש. הוא רץ לזרז את התלמידים שעבדו את השם מהירה ובאהבה. ולא רק על מנת לקבל שכר. שזה הרבה יותר גבוה. אני עובד את השם כי ככה השם רצה. שמעתם רבותיי? ודאי שסוף השכר לבוא ככה התכוון אנטיגונוס. אבל התלמידים שלו פירשו אותם כפי השכל שלהם. ולא כפי השכל של רבם. לכן רבותיי, כשאדם לא מבין משהו, לא יפרש מעצמו. ישאל את הרב מה התכוון, מה התכוונו חכמים. חכמים בגמרא רבותיי, כדי לכל מילה שהם נתנו, הם צמו צומות ועשו סיגופים ועשו, מה, עבדו את השם, לא סתם, 24 שעות, 7 ימים בשבוע. עד שכדי לקבל, כדי לקבל את האור האלוקי הזה. אנחנו היום לא יכולים לעשות את העבודות האלה. לכן רבותיי, כמו שאומר רבנו, שאדם לא ילך אחר שכלו, אלא אחרי שכלם של חכמים. רבותיי, חזק וברוך.